כן, היא מרשימה, היא מלא. אז ירדתם מהאוטובוס? ירדנו מהאוטובוס. עשינו בשכל? בטח. מה, היא רצתה... תודה. מה, היא רצתה לדקור אתכם? רצתה וזיינו אותה, ירדנו, אחותי אמרה לי בוא נרד מהאוטובוס. אתם אחיות? כן, אחיות. נכון, אתם דומות. בוא לרדת. אחותי אמרה לי בוא נרד מהאוטובוס לפני שהיא תעשה פיגוע. לא אמרתי לפני. כן, לפני שהיא תדקור אותנו. נכון. אז ירדנו. יופי, עשיתם בשכל. כן, גם את היית יורדת, נכון? גם את היית יורדת? בטח. צודקת. ניסענו את החיים שלנו, הנה היא לא זכתה להרוג אותנו. נכון. הקדוש ברוך הוא לא נתן לה את ההנאה הזאת להרוג אותנו. כל הכבוד לכם. ירדנו מהאוטובוס, אבא שלי אמר, אתם רואים ערבייה באוטובוס? תרדו מהאוטובוס. נכון. לא נורא, תכף יבוא עוד אחד. אלו שטויות. אז מה, זה חצי שעה כזה, זה אפילו פחות, 25 דקות. עד שהוא יבוא. באמת תבוא עוד אחד. כן, יבוא. זה שטויות, זה עניין של כמה דקות והוא בא. יפות המשקפיים שלך. שלי יפות? מאוד. יש לי עוד בבית מנומרות אופטיקאיות. שתי זוגות. מאיפה הם? קניתי אותם מהאופטיקאון ב-230 שקל במסורת, אלה קנה לי אותם חבר שלי לשעבר שיוצא עכשיו איתה עם אחותי, הוא קנה לי אותם ב-35 שקל מאופטיקאיות. עכשיו הוא חבר שלך? 35 זה לא יכול להיות אופטיקאיות. לא אופטיקאיות, הוא קנה לי אותם ב-35 שקל, אבל לא אופטיקאיות, שלא אופטיקאיות. רגע, שלי? כן, בטח. יפות. תודה. רגע, עכשיו הוא חבר שלך? כן, ואני יוצאת עם דן גפני. מה, וזה לא מפריע לך שהוא חבר שלך עכשיו? לא מפריע לי, יש לי מישהו אחר עכשיו. סחטן. עובד איתי באותה עבודה, לא מפריע לי. סחטן. אולי עבודי הכי חשוב לי, לא מפריע. מתחתנים? אני לא צריכה שהיא גם מתחתנים. למה? נכון? כן, היא מרשימה שלך לעזאזל. נכון. מסכנה מספיק אין לה אצבעות. למה? מה קרה לך? ההוא נמקים, נכון? בעיות בכלי דם. וואי. היא לוקחת אספירין. היא לוקחת אספירין, גם אני לוקחת, יש לי רגל חולה. יש לי קערים דם, גם אני לוקחת אספירין. כל 3 חודשים יש לי בדיקה של כל הכדורים בקופת חולים, בדיקת דם. דם, שתן ולחץ דם. אני נמקים.